דשמיא ממשיכים בזוהר הקדוש, איפה שהיינו בפרשת שמות בדף ג עמוד א. אנחנו ממש בעיצומם של הפסוקים שהתחלנו בשיעור הקודם של מתן תורה. אז הגענו בפסוק ואתה מרבבות קודש. אז מה הכוונה? אומר הזוהר הקדוש, מהי ואתה? למה הפסוק אומר ואתה מרבבות קודש? אז אומר הזוהר הקדוש, זה כמו שכתוב במשנה, תתנן. זה כתוב במשנה במסכת שבת, בדף פתת עמוד א'. כד באה קודשה בריחו למהב אורייתא לישראל. כאילו במתן תורה, בשעה שרצה הקדוש ברוך הוא ליתן את התורה לעם ישראל, אטום השריין דמלאכין אלאין. באו מחנות, איזה מחנות? של מלאכי מעלה. פתחו ואמרו, אדוני אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה הודך על השמיים. מה הכוונה? טוב, יש את הפשט, ודאי שהזוהר רוצה לפרש, הוא רוצה לפרש לפי הסוד. הפשט כולם מכירים, שהשם אדוננו מאדיר, כאילו השם שלו גדול בכל הארץ. אשר תנה הודך זה ההוד, כאילו זה היופי, על השמיים, כאילו על השמיים הכוונה זה הפשט של הרקיע, כאילו השמיים. אבל השאלה מה הסוד? מה הסוד של הפסוק הזה? אז זה אומר הזוהר הקדוש, פירושו בען דיית יהב לון אורייתא, שהתורה תינתן להם. מה הכוונה? הכוונה שהסודות הרמוזים בתורה יתגלו להם. זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא. זה משהו אדיר. כמה הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם ידע את הסוד. ואיפה זה כתוב? ואיפה זה כתוב? אני חושב זה סייעתא דשמיא. זה הראיה שאני מביא. זה המקור בתורה. בסייעתא דשמיא נראה לי זה המקור בתורה. מה המקור? כשהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה בהר סיני, אז מה עם ישראל ביקשו? עם ישראל ביקשו, אומרים למשה, לא אתה תדבר איתנו, הקדוש ברוך הוא ידבר איתנו. וואה, הקדוש ברוך הוא שמח בזה, ואז התחיל לדבר. אבל ידוע מה שכתוב במדרש, שהיו מתים וחוזרים לתחייה וכולי, אז התחילו לפחד. אחרי שתי דיברות, שתיים זו שמעתי, אחרי שתיים, הם פחדו, אמרו למשה, לא. אתה תדבר איתנו, לא הקדוש ברוך הוא. אז תבינו מה קרה עכשיו, מה קרה. אומרים חז"ל, ואריזל מדגיש את זה. אריזל אומר, אם היינו שומעים את כל עשרת הדיברות מהקדוש ברוך הוא, היינו חזקים בזה. אני אתן דוגמה. אם היינו שומרים את שמירת השבת מהקדוש ברוך הוא עצמו, לא היה דבר כזה שאחד מיהודי יחלל שבת, אין דבר כזה. או לגבי גניבה, או לגבי לא תחמוד, או לגבי כיבוד אביהם. כל מה שכתוב בעשרת הדיברות. ומה הראיה? הראיה שאנחנו חזקים בשתיים הראשונים. אנוכי השם זה אמונה. יהודי, סתם יהודי, אתה רואה שהוא חזק באמונה. אחרי זה יש לך, לא יהיה לך אלוהים עליכם אלפיים, זה עבודה זרה. כמו יש סיפורים נוראים שהיה בשואה. היה אחד, מה זה כופר? לא ראית דבר כזה. מוסה, הוא היה עם הגרמנים, עם מחשבם וזכרם, הוא היה איתם, ממש איתם. עכשיו הם רצו יענה לעשות לו גושפנקה שהוא איתם ממש. שהוא איתם כאילו עם הגרמנים. אז מה הם עשו? ביקשו ממנו להוציא ספר תורה מההיכל, לשים אותו ברצפה ולדרוך עליו. ואפילו יש גרסה שאומרת שהם רצו שהוא ישתין על הספר תורה. הוא אומר, עד כאן, זה אני לא אעשה. אז כולם שואלים למה, אבל הוא כופר, הוא היה איתם וזה. אתה רואה שבאיזשהו שלב, למה? כי זה דבר ששמענו בהר סיני בעצמנו, מהקדוש ברוך הוא בעצמו. שמענו מהקדוש ברוך הוא בעצמו, לכן אדם לא עובר על זה. לא אמונה ולא עבודה זרה, זה מאוד חזק. זה מאוד חזק כזה לאדם, אבל שאר הדיברות, זהו. זה משה רבינו אמר, זה לא הקדוש ברוך הוא. לכן, אז מה אני מביא ראיה מפה? אני מביא ראייה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהרצונות שלך יהיו גבוהים ברוחניים, שלא יהיה נמוך.
הוא רוצה להיות יהודי טוב, שומר שבת. לא, למה? הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא, איפה אתה רואה את זה? מפה, שבגלל שהם לא רצו כבר לשמוע מהקדוש ברוך הוא, ושמעו ממשה, אפילו שכתוב נאמן ביתי הוא, שהקדוש ברוך הוא אוהב את משה, אפילו אחי, הם ירדו במדרגה. ירדו במדרגה, ואומר, מביא המדרש, הזרע שמשון, בפרשה מביא את המדרש. איזה מדרש? שכתוב שלולה, לולה היו שומעים את כל עשרת הדיברות מהקדוש ברוך הוא, לא היו שוכחים את התורה. לא היה דבר כזה שכחה בתורה, לא היה שכחה בתורה. מה שאנחנו קצת זוכרים קצת, זה מהשתיים האלו ששמענו. אבל אם היינו שומעים את כל העשרה, לא היה דבר כזה לשמוע. סליחה, לשכוח, כולם היו זוכרים את התורה, כך הוא אומר. אז מה אתה רואה מפה? אז זה אני מביא ראיה. שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך שאיפות ברוחניות כמה שיותר בלי גבולות. בלי גבולות. כמו שאחד אומר, אבל איך אני אגמור את כל הספרים? מה זה כל הפרדס? מה? כל דבר אני אלמד אותו פשט, רמז, רשות, מה אתה רוצה ממני וזה? אומר, לא, אתה תחצה ותתחיל. לא עליך מלאכה לגמור, אבל אתה חייב לחצות. ואתה רואה את זה מפה, שבעצם זה שהם לא רצו כבר לשמוע מהקדוש ברוך הוא, ושמעו ממשה, הם ירדו במדרגה. כותב המסילת ישרים, הבנו משה חיים לוצאטו, עליו השלום הרב חל, הוא כותב במסילת ישרים גם כן, שאדם אסור, אז הוא מביא את זה, שאדם צריך שאיפות לשלמות, תמים, שישלם, אדם שלם, הוא אומר חייב שיהיה לו שאיפות של שלמות. אז הוא מביא שמה, שאדם לא יגיד, למה לי כל השלמות הזו, כל הקרבת השם וזה, תעזוב אותי, אני ברוך השם קובע פה שעה מספיק וזה. כמובן, אני מדבר באופן שהוא יכול. אני לא מדבר באופן שהוא לא יכול. מה שהוא לא יכול, לא יכול. לא מדברים על לא יכול. אבל אני מדבר באופן שהוא יכול. יכול, ואז כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שאין דבר עומד בפני הרצון. טוב, זה במילים שלנו. בזוהר הקדוש כתוב, כל דבר שאדם רוצה באמת, הוא יכול להשיג. אז זה במילים שלנו, זה הכוונה, שום דבר לא עומד בפני הרצון. אדם שצריך שיהיה לו רצון אמיתי, רק אני מביא מפה, מהמתן תורה אני מביא שצריך שיהיה לו שאיפות לדברים גדולים ברוחניות, ולא להסתפק. זאת אומרת ככה, אסור לאדם להסתפק. מה שכתוב להסתפק במועט, וזהו עשיר השמח בחלקו, זה בגשמיות, בגשמיות. תהיה עשיר, השמח בחלקו. מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, תשמח. כי מה, אני אגיד לכם, מה הדבר הכי שמביא את העצבות לאדם, שהוא רוצה להיות מה שהוא לא. זאת אומרת, הוא מקבל משכורת, אבל הוא רוצה את המשכורת כמו השני, שמקבל יותר. הוא יש לו מכונית, לא, הוא רוצה כמו השני. בית אותו דבר. אם זה כל דבר בעולם, אני מדבר על הגשמיות, מה שהשם נותן, הוא רוצה כמו השני, זה אדם מסכן, אדם מסכן, אין לו חיים. כל הזמן זה רדיפות אחרי העולם הזה, כי למה? כי הוא חושב שעל ידי זה יש לו כבוד. אם יש לו אוטו יותר טוב, אז יש לו כבוד. אם הוא עשה, לא יודע מה, מסיבה לבן שלו יותר מפואר, אז הוא חושב שיש לו מזה כבוד. לכן, זה מסכן. ולכן כל זה כתוב במשנה, איזהו עשיר השמח בחלקו, שאדם הוא שמח בחלקו, מסתפק במועט. על זה נאמר מסתפק במועט, זה בגשמיות, לא ברוחניות. ברוחניות אין גבול, זה צריך לדעת. זה חלק מעבודת השם, שאדם חייב לדעת שאין גבול ברוחניות. הוא חייב לרצות כמה שיותר, אם זה בלימוד, אם זה בקיום המצוות, אם זה בדקדוק המצוות. אם זה באיכות של המצווה וכולי, כל זה אין גבול. אז אני ממשיך בזוהר הקדוש, שהוא אומר, כשרצה הקדוש ברוך הוא ליתן התורה, מה קרה? אומר, באו אטום השיליין דמלאכין אילאין, באו המחנות של המלאכים, על מה אמרו? פתחו ואמרו, השם אדוני אדוננו מעדי שמך בכל הארץ, אשר תנה עודך על השמיים. אז הכוונה לפי הזוהר הקדוש, שבען דהתייהב, לא נורא שהתורה תינתן להם. מה הכוונה? שהסודות הרמוזים בתורה יתגלו להם. למי? למלאכים. אתה מביא להם את התורה, לפחות הסודות תיתן לנו. תן לנו את הסודות. המלאכים רצו. אמר לון קודשא ברכו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, שגם חלק הפשט צריך לקבל ולקיים.
מה אתם רוצים את הסודות עכשיו? גם הפשט צריך לקיים. אין דבר כזה, אתה לא מגיע עכשיו לסוד ישר. לא, אין דבר כזה, אתה חייב לעבור דרך הפשט ולקיים אותו. וזה מה שכתוב, וכי ידבחון מותה, אז הוא אומר למלאכים, הפשט, אתם לא יכולים לקיים. למה? כי למשל אין לכם מיטה. אין מיטה במלאכים. האם יש מיטה בכם, דכתיב? אדם כי יעמוד באוהל, אין להם את זה. וגם כתוב, וכי יהיה באיש חטא, משפט מוות והומת. חטא יתבנייכו, האם יש חטא ביניכם, שעשו בכם משפט מוות? אין חטא. זאת אומרת, המלאכים לא יכולים לחתור. ואני מדבר במזיד, כן? שיכול לקבל, כי זה רק במזיד. מיטה, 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 מיטה בבית דין, נכון? מה שכתוב בתורה, שהוא חייב מיטה, זה רק במזיד. אומר סליחה, במלאכים, אין דבר כזה. 60 פוסת דנורה. עוד פעם שמה? 60 פוסת דנורה. אבל אין במזיד. מה אתה מביא 60 פוסת דנורה כתוב? כתוב בזוהר את זה. כתוב גם בגמרא כתוב. אבל זה מדובר בשוגג, וזה מדובר במלאכים, ולא במזיד. הוא מדבר על מיטה. אין מיטה במלאכים. אז כיוון שאתם לא יכולים לקיים את הפשט, אז איך אתם רוצים את הסוד? וכי אתון בעל לדינים, וכי אתם צריכים לדינים בשביל דיני גזלה וגניבה. מה, יש שם בית דין, שהמלאך מביא אותו לבית דין. יש ויכוח בין שתי מלאכים, על ויכוח על מה? השטח הזה, למה אתה בונה עכשיו? למה אתה בונה בשטח הזה? אסור לך לבנות. אז הוא מביא אותו לבית דין. אין דבר כזה. אין דברים כאלו למעלה. משהו שהוא עכשיו הוא, מה? שהוא, איזה דיון. או שהוא גנב לו עכשיו מהכספת כסף. אין כספת שם, אין כלום. אז אין בזה שום דיני ממונות. אז הוא אומר, אית בעינייך הוא גזל או גניבה. יש ביניכם גזל או גניבה, דכתיב, לא תגנוב. אין לכם לא תגנוב. לכן אתם לא יכולים. לא יכולים לקיים את הפשט. ועוד, הוא שואל אותם הקדוש ברוך הוא, אית בעינייך הוא נשים, יש ביניכם נשים, נשים זה גם לא סוגיה, זה לא סוגיה פשוטה, יש הרבה הלכות בזה. אומר דכתיב, לא תנאף, שאדם צריך לשמור על העיניים, ולא לעשות את העריות, לא תנאף וכו'. אומר ועוד, הוא שאל אותם, אית בעינייך הוא שקרה, יש ביניכם שקר, מה המלאך יכול לשקר? למי הוא ישקר בעולם האמת? זה לא עובד, זה לא הולך כך, הוא לא יכול. הוא לא יכול. דכתיב לא תענה בריח העת שקר. כיוון שאין בדין, אין דידויים, אז הוא לא יכול להיות עד. אז הוא לא יכול להעיד שקר. ועוד שעלם עיד בעינייך הוא חמדה, האם יש בעיניכם חמדה? לא תחמוד, כי דכתיב לא תחמוד. אין לכם לא תחמוד. אומר, אם כן, מה אתון ואן דאורייתא? אז למה אתם מבקשים את התורה? מיד פתחו ואמרו, הנה, על זה אמרו את הפסוק הזה, שאתם לא יכולים לקבל את התורה, אז אי אפשר להגיד לו, תביא לנו רק את הסודות. אין דבר כזה. אתה רוצה להגיע לסוד, זה עוד מוסר השכל. אתה צריך לעבור דרך הפשט. לכן, אפילו אריזל, שהיה מסביר לרבינו חיים ויטל, הוא תמיד היה מסביר לו שישה דרכים, כנגד שישה ימי מעשה בראשית, שישה ימים של מעשה בראשית, ואז בשביעי כנגד השבת הוא היה מפרש לו ממש לפי הסוד האמיתי, לפי הסוד באמת. ועל זה אמרו, כשהקדוש ברוך הוא הוכיח אותם ולהגיד להם את כל זה, שאין לכם את זה, אתם לא יכולים לקיים את התורה, מה אמרו? ואמרו אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. הכוונה התורה היא שמו של הקדוש ברוך הוא, היא אדיר בכל הארץ. איי, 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 איי. מי זה אדיר בכל? לכן אתה אומר, להגדיל תורה ולאדירה. זאת אומרת, לאדירה, לאדיר. לאדיר את התורה. אז הוא אומר, זה השם של הקדוש ברוך הוא. התורה זה שם, זה שמו של הקדוש ברוך הוא. כך כותב השלה הקדוש. הוא אומר, הכל שמותיו של הקדוש ברוך הוא, התורה. רק אתה קורא אותה לפי איזה, אתה יודע, לא לפי איזה שילוב מסוים. אבל אתה עולה עולמות. זה אותם האותיות. אבל אתה יכול לקרוא משהו אחר. הנה, רק על בראשית לבד,
רבי שמעון בר יוחאי עשה לך 70 תיקונים, רק על המילה בראשית. בראשית לבד, מילה. אחרי מה זה בהגמרה, שלקח כמה ימים תופש משהו, זה טעה בקריאה. לא, יש איזה רבי מאיר, הוא אמר, אור, הוא אור, עם א', עם זה, זה מה שאני אומר. זאת אומרת, אין בזה טעות, זה תלוי בעולם שאתה נמצא. תלוי בעולם שאתה נמצא. ואילו אשר תנה הודך על הארץ, לה כתיב. כי ממה ששאל אותם הקדוש ברוך הוא, הבינה, הבינו וידעו שלא יעוט להם התורה. ועל זה נאמר, לא כתוב, ואילו אשר תנה הודך על השמיים. הבנת? זאת אומרת, זה לא כתוב על זה כתוב על הארץ. אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. לא כתוב בשמיים, כתוב בארץ. אז זה בארץ, כל הקידוש השם הזה וכל עבודת השם הזה זה בארץ, לא בשמיים. ואתה מריבות קודש, זה מה התחלנו, זה התחלנו בהתחלה. ואתה מריבות קודש, אומר הקדוש ברוך הוא בא ממה שריבות מלאכי קודש הסכימו שהתורה תינתן לישראל. איי. הגיע למסקנה שגם המלאכים, מלאכי השרת, מלאכי שלום, מלאכי קודש, כל המלאכים הסכימו, יש 10 שמות מלאכים. כולם הסכימו שצריך לתת את התורה בארץ. כדי ממינו אש דת למו, אומר, הביא את התורה מימין שניתנה מתוך האש לישראל. אז לכן ממינו אש דת למו, זה לתורה נתונה דווקא לעם ישראל, אבל דווקא בארץ. רבי יוסי אוקים להי קרא, קד נחתת שכינתה בגלותה דמצרים. רבי יוסי פירש את הפסוק הזה של איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי. אתם זוכרים את הפסוק שראינו לפני זה? אז רבי יוסי אומר על העת שירדה השכינה בגלות מצרים. אומר, שם הוא פירש את הפסוק הזה, שמה? דהיינו שהקדוש ברוך הוא אמר לשכינה, איתי מלבנון תבואי. לרדת בגלות מצאיתי מלבד הכוונה, אומר הקדוש ברוך הוא לשכינה, סליחה, תבואו איתי, אנחנו הולכים לגלות עם עם ישראל. כי עכשיו עם ישראל הולכים לגלות, אז כביכול אומר הקדוש ברוך הוא לשכינה, איתי, תבואו איתי, הולכים לגלות. לרדת בגלות מצרים, להיות עם ישראל בגלותם, ולכן תבוא איתי. עכשיו רבי שמעון, ורבי שמעון אמר, איקרא על רזה דיחודה דממנותה איתמר, זה חשוב. אומר רבי שמעון, הפסוק הזה, איתי מלבנון וכולי, מה שראינו בשיר השירים, אומר רבי שמעון, הכל מדובר על ייחוד. אז זה הפסוק נאמר על סוד הייחוד האמונה. אמונה ידוע שזה המלכות, שהיא סוד ייחוד המלכות. אם זה האמונה, זה המלכות. ואני תפילה, זה המלכות, זה תפילה, ואני אמונה, אומר דוד המלך, שהוא אמונה, תפילה, כל זה המלכות. כל זה, יש הרבה שמות למלכות. הרבה. שערי אורם מביא הרבה שמות למלכות, הרבה שמות ליסוד, בהרבה ספרים כתוב כמה וכמה שמות למלכות, ליסוד וכו'. אז אחד מהם, השמות של המלכות זה אמונה. מי שיש לו אמונה, אז הוא דבוק למלכות. אבל מי שיש לו ביטחון, בתחוב השם עד עד, אז הוא מגיע לזה. זה יותר גבוה. זה יותר גבוה. מי שיש לו ביטחון, יותר גבוה. זה מגיע לזה, הכוונה לקדוש ברוך הוא. הוא מגיע לקדוש ברוך הוא ישר. זה. זה יותר גבוה. אמונה זה הבסיס. זה הבסיס. אבל ביטחון יותר גבוה. כי לביטחון צריך יותר מסירות נפש. לביטחון. אומר ויהיינו, אבל אמונה לא צריך כל כך מסירות נפש. צריך רק להאמין. אבל הוא הולך לעבוד. 12 שעות, 18 שעות ביום, משהו חושב שצריך, הוא פותח, תחנות, עובד, אין בעיה. אבל יש לו אמונה, ודאי שיש לו אמונה, אבל השתדלות מלאה, אין בעיה, הוא עושה. אבל אדם בעל ביטחון, שיודע שהקדוש ברוך הוא זן ופרנס, אז הוא אומר, אם אני אמיתי, ועושה את השעות שלי של השתדלות אמיתי, אז זה לא תלוי בכמות, זה תלוי באיכות, הכל תלוי באיכות. אם יש איכות ואם יש הברכה, נגמר הסיפור. מה הסיפור? כמו שאני הרבה רגיל לומר את זה, איך להבין את זה, שזה לא מתמטיקה. אדם שחי במתמטיקה, אני מכניס ככה ומבזבז ככה, אז זה לא חשבון אמיתי של אדם מאמין בביטחון. באמונה כן. באמונה אתה יכול להיות אמונה. אתה מאמין. אז אתה מרוויח ככה, מוציא ככה,
שקל לשקל, בסדר גמור. אבל הביטחון זה מעבר לזה, זה אשליך על השם, ואיפך וכלכליך, כאילו ש... לא תמיד זה עובד מתמטיקה, מה נעשה? מה נעשה? כשאומר לך לעשות שבת, אחרי זה פתאום בחג, אחרי זה ככה, אז אתה מבין שעם אותה מזכורת, אתה לא יכול לעבור את כל השינויים של החיים בחיים. אתה יודע מה, זה הרבה שינויים. פתאום איזה חג, פתאום איזה שבת מגיע, אומר לך, תבזבז, אין בעיה. תבזבז, פתאום בר מצווה, פתאום חתונה. אתה מבין שהמזכורת הרגילה, היא לא מסוגלת לעבור את כל השינויים האלו. אז אתה רואה שהאמונה לבד הוא לא מספיק. כי אמונה, בוא נגיד, זה יותר כאילו מתמטיקה, לא מספיק. צריך לעבור את השלב הזה ולהגיד, ביטחו בשם עד, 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 זה מקום של הביטחון. זה מקום גבוה. את האמת, זה מקום אימה. זה כמו, אבל זה כמו המוחין, זה כמו המוחין שכביכול אימה נותנת לזה. כביכול, כן, זה אימה. אז זה מקום גבוה. זה ביטחו בשם עד, עד. עד זה מקום הזה, שזה כביכול הקדוש ברוך הוא, זה יותר גבוה, כי זה כמו שאמרנו, אשליך על השם. אז אומר רבי שמעון, אז זה הייחוד, מה הייחוד עם האמונה? כאילו הקדוש ברוך הוא עם האמונה, הקדוש ברוך הוא עם המלכות. איתי מלבנון קלה, הכוונה כל אמר לדיבור, כל אמר לדיבור, הכוונה זה נקרא כל, כשאתה מדבר, הכל, הכל זה הכוונה בלי הדיבור, זה הכל, בלי הדיבור הזה זה כביכול הקדוש ברוך הוא. והדיבור זה המלכות, אז כל אמר למלכות הנקרא דיבור. אז הכוונה, כל אמר לדיבור, זה כאילו אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא אמר למלכות. איתי פירוש, איתי תהיה בייחוד, אחד, בלא שום פירוד. זה הצילות, שום פירוד, זה ייחוד, הכוונה, שלים זה שלם, לא יגור חרע, זה בלי פירוד. כי הפירוד מתחיל מהבריאה, בריאה יצירה עשייה זה... עולם הפירוד מתחיל. אומר בגין, דעה כל עתה לדיבור, מדבר לה בעדה, למהווה כך אדם, ולפירוד הכלל, לפי שזה, הקנה הקדוש ברוך הוא, בא אל המלכות. אומר, הוא מנהיג אותה, להיות עמו יחד, בלא שום פירוד כלל, ככלה מתייחדת עם בעלה, בגין דעה כל איהו כלל, לפי שזה, שהקדוש ברוך הוא כלל, הוא כלל, הוא סוד התורה, התורה שבכתב, והכוללת בתוכם, אתה זוכר שבעל פה, שיסוד המלכות. אז למה הוא אומר זה ככה? אתה יודע למה זה ככה? כי הוא כביכול זה הקדוש ברוך הוא, זה כביכול, זה מרמז על התורה שבכתב. עכשיו, אי אפשר להבין תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. תוטפות בין עיניך, מה זה תוטפות? בלי התורה שבעל פה, אתה לא יודע כלום. איך לעשות את השבת? אני אתן דוגמה. כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם. כתוב בתורה בישול? לא כתוב. לא כתוב. אז אתה חייב את השס, את הגמרא, שבא ללמוד את כל המלאכות שהתורה הסמיכה למלאכת המשכן, ואז ככה אתה לומד מה שהיה במשכן, אז גם אסור בשבת. אז בלי התורה שבעל פה תדע את זה. למשל, בישול לא כתוב בתורה, איך אני יודע את זה? כיוון שבמשכן היו מבשלים, אורות אלים מאוד דמים, היו מבשלים מסממנים, אורות אלים מאוד דמים, היו שמים, זה היה כמו התקרה של המשכן, היו מבשלים את הסממנים האלו לתת את הצבע, זה היה צבע אדום שהיו צריכים אותו, אז הם מבשלים, ככה אני יודע שבישול אסור, וכן על זה הדרך, זה רק דוגמה אחת, כן? וכן על זה הדרך. או לגבי הוצאה, לא כתוב, לא יצא איש במקומו, צריך לפרש, לא יצא במקומו הכוונה ביום השבת, שזה איסור הוצאה וכולי. כל מיני דוגמאות כאלו, שאני יודע רק מכוח הגמרא, אומר דיבור איהו פרק, ומלכות היא סוד תורה, שבעל פה, שהיא מפרטת ומפרשת את התורה שבכתב, כמו שהסברנו עכשיו, ועל דה כלל יצטרך לפרט, ופרט יצטרך לכלל. ועל זה זם צריך את המלכות, ומלכות צריכה לזם. כי מה זה הפרט? הפרט, הפרט הכוונה זה המלכות, והכלל הכוונה זה זם. למה שאנחנו אומרים, רבי ישמעאל אומר, ב-13 מידות לתורה נדרשת, זה הכוונה כלל ופחת. דעה לת כל בלא דיבור, כי אין לך כל, זה זם, זה הקדוש ברוך הוא, יכול לפעול בלי אמצעות הדיבור. אם אני אומר לך, אתה אומר, בסדר, מה אתה רוצה? אתה לא יכול לדעת, אז אי אפשר.
חייב להמשך עם, עם הדיבור. לכן זה, זה פרט וכלל. אומר ולא דיבור בלא קול. גם הפוך, אתה לא יכול לדבר בלי הקול. אתה לא יכול להגיד מילה בלי להפעיל את הקול. אומר ואין, ואין פעולת המלכות, אלא בכוח זה. ועל דה איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, שפירושו דעיקרה דתרוויו מלבנון, כעתיין, כי העיקר של השניהם באו ויצאו מלבנון. מה הכוונה? הכוונה ששוכשם, ששוכשם הוא, הוא מטיפת, מטיפת אורה אחת של, של, של אבא. הכוונה, הכוונה ככה. אני אגיד את, את, משהו, את, את הרעיון, את הרעיון מה שהוא רוצה להגיד. אומר, כמו שהקדוש ברוך הוא לא יכול לפעול בלי המלכות. כי בלי המלכות הוא לא יכול לפעול. זה כמו, לסתם דוגמה, כן, הבעל, אוקיי, עובד, מביא כסף. טוב, הוא ישים כסף על השולחן. עכשיו הילדים אוכלו, אוכלים. עכשיו שבת נכנס, יש מלא כסף על השולחן. בסדר, הוא עבד, הוא הביא כסף, בסדר. או שהוא הלך למשל והביא, והביא קניות. אבל זה בשר חי, עוף חי, וזה שם על השולחן. אי אפשר לעשות סעודה. אז כביכול זה בא המלכות ומכשירה, ומכשירה את הדברים שראויים לאכילה וכולי, שראויים לשימוש. אז לכן אי אפשר, אי אפשר זה, הקדוש ברוך הוא בלי המלכות. וגם הפוך, היא לא יכולה אם הוא לא יביא לה את הקניות. זה כביכול את השפע. אז גם היא לא יכולה בלעדיו. אז זה מה שהוא אומר. הוא אומר, זה ייחוד שלים. ואיתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי. שפירושו לעיקר עד את הרוויו מלבנון, כעתיין, כי העיקר של שניהם באו ויצאו מלבנון. שורשם הוא מטיפת אורה אחת של אבא, כמו שהסברנו. כן, למטה במקומם צריכים, צריכים להיות תמיד, יחד בייחוד אחד, בלא שום פירוד ביניהם. אז לכן אנחנו גם צריכים להיות אותו דבר. ולכן העניין הזה של, של חברים, של דיבוק חברים, זה חזק ביותר. כי אם אנחנו בייחוד שלם, בייחוד שלם, אז זה, זה דומה לספירות העליונות. לכן זה חזק ביותר. הוא מפרש את סוד הדיבור שבמלכות, היוצא מחמישה מוצאות הפה. אני מזיב בזה מהפסוק, תשורי מראש אמנה, דאי הוא גרון. יש לנו את הגרון, תכף נראה. בגרון יש לנו ארבע אותיות שאנחנו מבטאים מהגרון. זה ראש אמנה. גרון, ראש אמנה, רומז על ראשית מוצא הדיבור שהוא הגרון. שמנו יוצאות אותיות, איזה אותיות? אחאה. מי זה אחאה? זה א', ח', ה', עין. אני חוזר. א', ח', ה', עין, זה יוצא מהגרון. זאת אומרת, עין זה הגרון. ח' זה הגרון. א' זה הגרון. ה' זה הגרון. דמיתמה נפקה ארוחה להשלמה קולה, שמשם מהגרון יוצא רוח ממללה להשלים את תיקון הדיבור. מאיפה משלים הדיבור? מהגרון. מרזה דלבנון צטין, אומר וגניז מסוד הלבנון, שהוא החוכמה. עכשיו החוכמה זה בחך, זה סוד אחר. משם כמה אותיות יוצאים משם? ארבע. זה ראשי תיבות גחק, רימל, זה בחך, גימל, יוד, חף, קוף. כל ארבעתם זה מאחר, ואחר זה החוכמה. ומה שכתוב, ודרך אגב, הגרון זה היה בינה. גרון זה הבינה, כי כמו שכתוב היה צחיים. עכשיו נמשיך. אז מה, כמה יש לנו? עכשיו שמונה. אחאה וגיחק. אחאה בגרון וגיחק בחך. בחך. מה זה מראש סניר וחרמון? זה מראש דאיהו לשנה. זה הלשון. זה הלשון, זה נקרא דת לנת, זה חמישה אותיות. מה זה דת לנת? דלת, פת, למד, נון, סף. סף זה נקרא, זה גם מהלשון. זה מהלשון. הוא מפרש רשע ואמצע איתה. דמחתך לדיבור. הראש ואמצע הלשון הם, אומר המחתכים, את הדיבור, הכוונה, אז מה זה, מה זה באמצע? כי הכוונה, אמרנו, זה החך, זה החוכמה. אז הבינה, זה היה הגרון. אז הלשון, כביכול, זה כמו הדעת, המכריע ביניהם, בין החוכמה לבינה. טוב, זה דרך אגב, אבל מה שצריך לזכור, שכל, איפה כל מוצאות הפה? גיחק, אמרנו, זה גימל, יוד, חף, קוף, זה מאחר. מה שאמרנו, אחאה, זה א', ח', ה', עין, זה מהגרון. עכשיו דת לנת, דת לנת זה דלת, תת, למד, נון, תף,
זה מיין לשון. על זה הוא אומר רשע ואמצע, איתה זה הסברנו עכשיו, דמחתך לדיבור. אומר, ממעונות הריות, מה זה? זה מהשיניים עכשיו. אינון שיניים. רואים על שיניים, שהם אותיות זסרץ', זה נקרא זסרץ', זה חמש אותיות. איזה? זין, סמך, שין, שין, רש, צדיק. זה מהשיניים. זה שיניים, זה זסרץ', זה מהשיניים. מהרירן למרין, אילן אינון סיוון, אלו הרומזים על השפתיים. זה נקרא בומאף. בומאף זה בית וו מם פה. בית וו מם פה, בומאף. אומר שלימוד השתלים בו דיבור השפתיים. זה השלמות כאילו, שעל ידם נשלם הדיבור. הרי נרמזים בפסוק זה חמישה מוצאות הפה, שעל ידם נתקן הדיבור שהוא סוד המלכות. אז זאת אומרת שאדם שמדבר, הוא מוציא מילה, כמה צריך לדקדק? למה צריך לדקדק? כי אתה עושה ייחודים. אתה עושה ייחודים, זה מה שהוא אומר. הוא אומר, השלמות הזה של האותיות, זה גורם לייחודים. אז כמה חשוב שאדם ידקדק, שאומר את המילה שלו, יבלע את המילה. שיגיד אותה כמו שצריך. שמזכנו אמן. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.